שלום לכולם, כאן אלכסנדר ינובסקי. אני רוצה להודות מקרב לב לארתור וחברת לרין על ליווי עסק מקצועי בטירוף. לפני כמה שנים, אני הרבה שנים בתחום הטיפול, ועד לפני כמה שנים עבדתי בחדר טיפולים, בקליניקה בבית, ולאחר שפגשתי את ארתור התחלנו לעבוד, אז לאחר כמה שנים אני עם קליניקה גדולה בראשון לציון, ועם הרבה מטופלים, ועם מטפלים שעובדים גם איתי, ותודה רבה באמת על ליווי מקצועי, על עזרה בפיתוח העסק. אתם 100%, 1000%. ממש תודה.